וירוס הפפילומה האנושי שכיח מאוד בקרב האוכלוסייה. למעלה מכ-80% מהגברים והנשים הפעילים מינית יידבקו בו במהלך חייהם. לעתים קרובות, הגוף יצליח להילחם בו והוא יחלוף ללא כל סימן. אולם בחלק מהמקרים הוא עלול לגרום למחלת מין או למחלות סרטן מסוגים שונים. כיצד מאבחנים את הווירוס ותסמיניו? על כך בסרטון שלפניכם. הדבקה בנגיף הפפילומה קורית בדרך כלל בנערות ונערים צעירים כאשר הם מתחילים לקיים יחסי מין. בסביבות גיל ה-10, 18, 20, כאשר מתחילים לקיים יחסי מין, בערך 80% מנערות מקולג' אמריקאי תוך 3 שנים נדבקו בנגיף הפפילומה. הממצאים דומים התגלו גם אצל נערים חיילים בצבאות שונים. ההדבקה של הווירוס חולפת לבד תוך כמה שנים, אבל תיתכן הדבקה מחודשת מבן זוג חדש. בשלבים הראשונים בדרך כלל הנגיף הפפילומה גורם להופעה של יבלות. יבלות זה גידולים כרובתיים קטנים על איברי המין. זה יכול להיות על שפתי הנרתיק, זה יכול להיות בתוך הנרתיק, על צוואר הרחם, סביב פי הטבעת אצל נשים, על איבר המין הזכרי, על שק האשכים וסביב פי הטבעת בגברים. הקונדילומה, בשמו הלועזי, או יבלת חרוטית בשמה העברית, לא גורמת לסרטן. יבלות הללו בערך ב-70-80% יחלפו לבד, גם ללא שום טיפול, תוך 2 הווירוס יכול לגרום לפגיעה טרום סרטנית בצוואר הרחם, כאשר הפגיעה הזאת יש לה דרגות, דרגה ראשונה, דרגה קלה, דרגה בינונית, דרגה 2, ודרגה חמורה, דרגה 3. זה עדיין לא סרטן, זה נחשב לנגעים טרום סרטניים, כיוון שללא טיפול חלק מהנגעים הללו עלולים להתפתח לסרטן. במדינת ישראל כל שנה יש כ-2,000 נשים שמאובחנות עם נגעים טרום סרטניים דרגה 2 ו-3, ויש 200 נשים שמאובחנות עם סרטן בצוואר הרחם. השיטה הכי יעילה עד עכשיו למנוע את התפתחות סרטן צוואר הרחם היא ביצוע משטח פאפ-סמיר. משטח פאפ-סמיר, לפי ההמלצות של האיגוד הישראלי למיילדות וגינקולוגיה, כל אישה מגיל 25 חייבת לעשות את זה פעם ב3 שנים. הבדיקה הזאת היא בדיקה פשוטה, לא כואבת. במסגרת הבדיקה הגינקולוגית השגרתית, הרופא אוסף תאים מצוואר הרחם ושולח את זה לבדיקה במעבדה. ברגע שבבדיקה מתגלים שינויים טרום סרטניים, האישה מופנית לבדיקה על מנת לגלות איזה דרגה של פגיעה יש לה והאם יש לה פגיעה, כיוון שהנגעים הללו ניתנים לטיפול ולריפוי מלא. כהוכחה, בארצות הברית ובארצות אירופה רואים ירידה של תמותת סרטן צוואר הרחם בערך ב-70-80%. במדינת ישראל אין ירידה בתמותה מסרטן צוואר הרחם, כיוון שרק כ-30% מהנשים מבצעות את הפאפ-סמיר באופן שגרתי פעם ב3 שנים. למרות ששכיחות סרטן צוואר הרחם בישראל היא לא גבוהה, התמותה היא גבוהה. ולכן חשוב מאוד שכל אישה שרואה את התשדיר הזה תיגש לבצע בדיקה של פאפ-סמיר במידה והיא לא עשתה את הבדיקה ב3 שנים האחרונות. כיום קיימת גם בדיקה שבודקת את נגיף הפפילומה, בדיקה שיכולה לבדוק איזה זני HPV יש לאישה או אין לאישה. במידה ואין לה זני HPV שגורמים לסרטן, הסיכון שלה להתפתחות סרטן בצוואר הרחם היא מאוד מאוד נמוכה. במידה ויש זנים שעלולים לגרום לסרטן, היא חייבת לגשת למעקב למרפאת צוואר הרחם. הבדיקה הזאת מומלצת לנשים מעל גיל 30, כיוון שמתחת לגיל הזה אחוז מאוד גבוה של נשים, כ-30%, יהיו נשאיות של הווירוס, ולכן אין טעם בבדיקה.